אתה יכול לספר קצת על איזה חג שאתה זוכר? איך חגגתם ראש השנה? אם ניקח את החג העיקרי שלנו, פסח. פסח, אוקיי. פסח זה משהו לא יאומן. יש דקות כבש או שניים. חייבים להיות. אחר כך יש לנו סבתא שלך, 4 נשים מבשלות מהבוקר. איזה בישול. הוא עושה אצלנו משפחה, אמרת 8, אנחנו היינו 5 אחים, יש 3 אחיות באבא ואמא, אבל בית גדול ושופר וברכה והנה משהו למד. ביום, לערב החג שופטים את הכבש בבית. סבא שלי זוכר לברכה, חוץ משחיטה עושה את הכל. מוריד את העול, מסדר את הכל. הוא נותן לאנשים את הבטן ואת הדברים לעשות לך דוארה וזה. ואת היתר, היה לנו שם תנור כזה, איך קוראים לזה? תנור בתוך שטח פתוח. כן. לוקח שם יש מקלות, כן, יש לנו גם בארץ. שיפודים. שיפודים אבל מעץ. אוקיי. הוא לוקח את כל הכבש, את כל מה שאפשר, כל החלק, ושם כאן מהזה, ושם אותה מעמידה, קודם כל לחמם את התנור עד שנגמר האש, נשאר רק את החום של התנור. אז הוא שם את המקלות. חצי שעה, מה זה? רק הצבע הזה אתה משתגע. היינו באושים אוכלים. לפעמים קורא, שרון ברזן דברים מעצמם, כן הערבים שעולים איתנו. הוא יודע בדיוק מתי לבוא, הוא מזמין אותו. אתה בא לאכול עם נשים יפות, לא פשוט, אתה רואה אותו. נחש כזה על השולחן, אני אומר, זה קטן, הייתי אוכל את האבא, תשתוק קטן בעלים שלך. הוא עובד אותו. הוא יושב לך על השולחן, חביבי, אוכל כמוך בדיוק. הצלחת שאני אוכל את הדבר. אבא שלך היה מזמין אותם? לא מזמין, לפעמים הם יודעים מתי בדיוק. יודע שזה חג, יודע מי שאנחנו עושים בבית הזה, נכנס. אתה לא יכול לגרש אותו. הוא יושב על השולחן שלך, לא, זה לא תמיד, לפעמים קורה. ואוכל איתך, ומתחיל אנשים יפות, ומתחיל העיניים שלו ככה. כן, ולוקח את הרגלך, מחפש סוף והולך. אבא תמיד ידע איך לכבד אותה. אבל יושבים וקוראים את ההגדה ואומרים... קוראים את זה, לא מה שקוראים פה זה כלום, מה שקוראים שם זה... עד 12, 1 בלילה, אוי ואבוי מי שידבר, אוי ואבוי מי שיזלזל. אבא היה חזק בגלל. כן, סבא שלנו, סבא שלי, היה תמיד איתנו. מסכן, הוא היה מצבו קשה, היה בן זקן. ואשתו לא הייתה רואה, סומה אשתו. כן? אז אבא לא עושה כלום לפי ששא אבא שלו על השולחן. הייתם הולכים לבית כנסת בפסח? בחג חייבים בית כנסת, חגגנו בית כנסת כמו מלך. הם מתלבשים לפעמים. אנשים כבר ליד הבית נקי, הכל מסודר, אז בית כנסת ישר לשולחן, פסח. זה החג של כמה יום. זה החג של עם ישראל, החג הגדול, זה פסח. ראש שנה כנ"ל. לפה, קוראים בית כנסת מהפוך לדרך לא יוצאים. היו שם אנשים מתפללים לוקחים חומץ, גרגרים של חומץ. כן. שמים אותם ותומכים עליהם כל הכיפור. למה? שהתעלמו. להתענות? התעלמות, כן. והיה לי סבא, זה יצא ממוצאי שבת עד ליל שבת, שבוענו צומר. לא חשוב לשמוע. איך היו היחסים עם הערבים? הערבים היו טוב מאוד. העבודה שלנו רק איתם. כן. רק איתם. עד שהתחילה העניין של ישראל. התחילה העניין של פלסטין, ב-48, 45 היו מוראות שמה. הרגו לנו בטריפולי, הרגו איזה 200 יהודים. וב-48 עוד פעם אבל שם היה שם הצבא הבריטי. אתה היית שם ב-45, לא? בטח שהייתי. מה אתה זוכר מהמאורעות שם? מאורעות אני זוכר, סגרנו את אחי החלף, הוא היה קצין משטרה. אז הוא שלח לנו כמה שוטרים שמרו על הבית שלנו. ואבא עם כל התנאים טובים שהיו למערבים, כשאנחנו ראשונים קיבלנו המזל, הבית שלנו היה מוגן לברזלים. ברזלים ככה, הוא פתוח אבל מוגן. כל אבנים הברזלים תפסו אותם. אבל בשנייה, במאורעות שנת 48, היו שם צבא בריטי, היו הרבה חיילים ישראלים בצבא בריטי, יהודים. בצבא בריטי, אז נתנו נשק, אני לא הייתי, כי בטריפולי, אנחנו, העיר שלנו לא. בטריפולי נתנו נשק, לימדו את הבחורים איך להילחם, והרגו מהם זה 300-400 ערבים. אבל אצלכם בעיר שלכם, מה קרה? בעיר שלנו לא היה שום דבר, למה אחי שלח כמה סודנים.
מחמס, הוא היה קצין בחמס, היו שמרו על כולנו, בפרט הבית שלנו. לארבע, חמישה סודנים מהנשק, אף אחד לא התקרב. במאורעות הראשונות נכנסו הביתה אלינו, הייתה לו כספת של שני... מי נכנס? ערבים? ערבים. עם רימון יד, ולא הצליחו לפתוח את זה, משהו, שוקט את זה 700-800 קילו של ברזל. נשארנו את זה שם. וואו. ותגיד, מה אתה זוכר מהמלחמה ב-39? אני זוכר שהייתה פצצה. אני הייתי בחוץ. בן כמה היית? הייתי בן 9. היית בן 9, אוקיי. אני הייתי בחוץ משחק, פתאום אני רואה מטוס בריטי, הפציץ, היה שם גמל, יוני, אני זוכר את זה, כבן מסכן חתיכה של פצצה, המעיים שלו עפו על הדקל, אני לא אשכח, מסכן הוא פרפר נפל, אבל חלק מהבטן שלו, לראות תלויים על הדקל. וגמל זה חתיכת בהמה, כשהתחילה המלחמה אנחנו, רוב היהודים שברחו לבתים של ערבים, בתים של איפה שתלים של חול ושל דברים כאלה, אנחנו הלכנו אצל ערבי אחד מסכן עני, היה עני. אמרתי לך, אנחנו היינו 10 איש, נתן לנו את החדר שלו, והוא ואשתו וילדים שלו, אשתו בחדר אחד, אנחנו ישנו בחדר אחד, אבל מה היינו, לפעמים הולכים, חייבים פעם בשבוע הולך לראות את הרכוש, אין לנו הרבה מחסנים שם היה, אבא היה לו הרבה רכוש שם. פעם אחת הלכתי לבחור, פתאום אחרי, אנחנו לראות שם מחסן, פתאום עמד אוטו גרמני, עם שני חיילים, אני זוכר את זה. כל אחד עם 2 מטר, נשק, רגלה אחת לפה. אתה רואה את המרעיבים. הסתכלו עליהם, אז במרים, ישנם כאלה שעושים את המערבים. זה סל כזה שוקל 70 קילו, 80 קילו. אז הם לקחו אחד שם אותו בטנדר ולא. היו רעבים. לא נגללים שבת אחד, אנחנו יושבים עם משפחה, עם שבת מיוחד כזה, פתאום נכנס סמן ערבי, מה שאני זוכר אותו, ואיתו שני חיילים גרמנים. כן. וינו, אני רוצה לשתות. האבא, דבר ראשון מיד לקח את האמא, 3 אחיות ורחל יפרו כולם, מלבשות, שבלי עשה אותם בבית. בחדר מצגרו עליהם טוב את הבית, נתן איזה חייל מהחזית, לא צריכים לדבר. סולח אותם לחדר, נשארנו אנחנו, אני, הגברים, ילדים והם. שתו, גמרו, כמה בינות. אבל לא אבא, ניקס, אין. עוד יין. רוצים עוד יין. אז קלפו אחי היה תמיד חרוץ כזה. כאן כמה דיבר אותם באנגלית. אז לקח אותם והלכו, אמרנו בואו נראה לך בשביל שהם. לקח אותם, בלבל אותם, הם לא ידעו כבר את הבית, חזר הביתה והם הלכו. אבל כשאמר הזה של המשטרה התלונה מעולם, למחרת זרקו אותו מהשירות שלו.